רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן שכשאדם לומד תורה, גם אם הוא לא מבין, זה טוב מאוד. עצם העובדה שאדם משתדל להבין, אפילו שהוא לא הצליח, על עצם ההשתדלות, על עצם ההגיעה, יש לאדם שכר ותיקון מאוד גדול. לכן, טוב מאוד שאדם יהיה לו זמן קבוע כל יום, ובבחינת אחד המרבה ואחד הממית, גם מי שעסוק וטרוד מאוד במשך היום, שימצא כמה דקות במשך היום לשמוע שיעור תורה, או ייקח ספר ויקרא, ואפילו כמה דקות חומש, הלכות, משנה, כל אחד לפי יכולתו. וגם אם הוא לא הבין, עצם העובדה, אומר רבנו, עצם העובדה שהוא השתדל לקרא, והשתדל להבין, עושה תיקון גדול מאוד, וחביב מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא, ההשתדלות וההגיעה. ובזה שונה העבודה הרוחנית מהעבודה הגשמית. בעבודה הגשמית, אם אדם מצליח, יש לו שכר, ויש פירות לעבודתו. אבל ברוחניות זה לא כך. אלא האדם מקבל שכר ונעשה תיקון על עצם ההגיעה. גם אם הוא לא הצליח, ולא להצליח, הכוונה לא הצליח להבין, אף על פי כן פעל הדבר מאוד, והלשון של רבנו, ועשה תיקון, וזה טוב מאוד בעיני השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.